לבחור אנשים, לעשות איתם את החוויה הזאת עוד פעם, גם עם שי, אומר לכם... מה אתה מבלבל את המוח, יש חתיכת שקרן מגעיל, כולך קסקס, על מה אתה מדבר? עכשיו עוד דבר אני רוצה להגיד. מה אתה מדבר? חשוב לי רגע להשאיר את כל מה שהיה בבית מאחורה, שיהיה לכולם בהצלחה, והלוואי שאנחנו ניפגש בהמשך הדרך. בעזרת השם שלו. אמן. שי, אבל חלאס, אני מנסה להגיע אליך, אני מושך לי בצמות. בעזרת השם, אנחנו בחתונה... הלוואי שאנחנו ניפגש בהמשך הדרך. בעזרת השם שלו. אמן. שי, אבל חלאס, אני מנסה להגיע אליך, אני מושך לי בצמות. בעזרת השם, אנחנו בחתונה של ספיר ואברהם. זה בסדר, אבל אני יודעת, אני ברשימה, אז זה בסדר. אם תשאלי את גלי בפריז. איזה סביר ושי יוצא מהבית כוכב ודופק לה פנדל, הוא לא זוכר אותה בכלל. שמע, אני אדפוק לך. עכשיו במדרגו אותו, אומר לה מי את? אני אדפוק לך פנדל, יד הפור. איזה שי. תראה איך אתה נראה. לא נראה טוב. יא תרנגול. איך נורם יפה. לא תקבל. אז אני מבין שיש פה משקעים. איזה משקע הכי גדול שיש. היא כועסת עליה, לפעם אחת אימדתי אותה להדחה. מי כועס עליך את זה? מי כועס עליך את זה? אבל אברהם, אני אימדתי אותך.